להעביר איתנו לילה ברכבת בתאילנד. כי זה יותר זול וזה יותר חוויה. מצאנו פה דנקן. 6 דונלדס ב10 שקלים. אימא'לה, הרכבת מפחידה. שנינו במיטה קומותיים. חרטה מיידית. בצבא כשהביאו לי מיטה קומותיים, שמתי מדרון על הרצפה, ישנתי על הרצפה. את בחרת. חשבתי שזה יהיה חוויה. טוב, לפחות קיבלנו שמחה על חשבון הבית. איך עושים את זה? ג'ו, אם אתה מוריד פה נעליים, כל הקרון מת. יואו, למה ככה? טוב, יאללה, חוויה, רצינו חוויה. רציתי חוויה ואתה באת איתי. יאללה, תעשה לנו ריוויו. חמוד. ברכבת זזה כאילו ככה, אין גם חגורה. what is this? Chicken, spicy, no spicy? No spicy. No spicy. יש לנו חביתה ואורז, ועוף. אני ממש מקווה שאני אהיה סבבה מחר. אני נראה כמו ילד מורב. דווקא לזה באתי יפה. עמית עושה בינתיים עבודה לאוניברסיטה. אוף, אני נורא מפחדת ליפול. עכשיו 5 בבוקר, אני לא מאמינה שישנתי כל כך הרבה. קוסמוי!